אני ממש אוהב את הלך ומחליט איזה כבר צריכים למצוא דרך אחרת. תור לטלפונים, מדיסון סקוואר גארדן, כל האנשים שהיו צריכים לנסוע ברכבות מחוץ לעיר ננעלו בחוץ, כמויות עצומות של אנשים, אף אחד לא יכול לצאת מהעיר, אף אחד לא יכול להיכנס מהעיר, כולם יושבים פה עכשיו ולא יודעים מה לעשות עם עצמם בכלל. תיכנס לאמצע הכביש. Come in my heart. Jews for Jesus? Come in my soul. Jewish who believe in Jesus. Come in my mind. הבן אדם הזה, הוא לובש טלית, הוא מדבר על ישו, הוא משתייך לכת שקוראים לה Jesus for Jewish for Jesus. כמה טיפשי. And Savior, which means preventing me from going to hell. שלטים מאולתרים לתחנות לתרומת דם שנפתחו. ואנחנו נהיה שם. אוטובוס מפקדה ניידת שהביאו לפקד מכאן על כל הכוחות באזור. עכשיו הביאו את האוטובוס הזה בגלל שכל המפקדות של כוחות החירום של ניו יורק היו נמצאות בבנייני התאומים, אז הם נאלצים לפקד עכשיו על כל הכוחות שלהם מרכבים ניידים. אז הם הקימו פה בוויליג' ברחוב הזה. I'm going to save the battery in this thing, so I'm going to take it off. Sherry, he's going to get us a cop escort us in. Anybody else have shirt? אש, אתה מריח? Go down there. זה ממש אש. Everybody's patient. Be fair with us. Get you guys as soon as we can. But thank you all for staying and sticking. בחוץ יש אמבולנסים ואנשים בוכים. בית החולים סנט וינסנט סגרו את הכביש ליד בית החולים והקימו חדר מיון מאולתר. עדיין לא התחילו להשתמש בו.